אני רוצה ללמד אתכם איך לסרוג ריבוע סבתא בסיסי. מה שאני עושה, אני מחזיקה את החוט הקצר לפני החוט הארוך בצורה כזו, אוחזת את ההצטלבות של החוטים עם שתי האצבעות ומכניסה שתי אצבעות מאחורה בשביל לתפוס את החוט הארוך, ואני מושכת אותו דרך הלולאה בצורה כזו. נוצרה לי לולאה שאני יכולה להעלות אותה על המסרגה, ואם אני אמשוך את החוט הארוך, הלולאה תתהדק על המסרגה. אני מתחילה בשלוש עיני שרשרת. מלפפת חוט על המסרגה ומעבירה אותו דרך הלולאה שהייתה על המסרגה. עושה את זה עוד פעמיים. סך הכל אני אסרוג שלוש עיני שרשרת. אני רוצה לסגור את שלוש עיני השרשרת האלה לטבעת, ואני אעזר בחוט צמר כדי לדעת היכן נמצא מרכז הטבעת. אני מניחה חתיכה של חוט צמר בצבע אחר במרכז הטבעת, במרכז השרשרת עיניים, בצורה כזו. ועכשיו אני סוגרת את עיני השרשרת לעין שטוחה, לטבעת. אני נכנסת עם המסרגה לתוך העין הראשונה שסרגתי בשרשרת העיניים, זו שקרובה לקשר. אני מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו דרך העין הזו ודרך הלולאה הימנית שנמצאת על המסרגה. אני סורגת עוד שתי עיני שרשרת. שתי עיני השרשרת ישמשו כתפר עמוד ראשון, ועכשיו אני אסרוג למרכז הטבעת עוד שני תפרים של תפר עמוד. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת למרכז הטבעת, הסמן צמר אומר לי איפה מרכז הטבעת נמצא. אני נכנסת למרכז הטבעת, מלפפת חוט ומושכת. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני אסגור 2 לולאות. מלפפת חוט על המסרגה, סוגרת 2 לולאות. עכשיו כדי לסיים את התפר אני אסגור עוד 2 לולאות. אני מלפפת חוט וסוגרת 2 לולאות. יש לי כרגע 2 תפרים של תפר עמוד. האחד הוא 2 עיני שרשרת שמשמשים כתפר, השני הוא תפר עמוד. אני אסרוג תפר עמוד נוסף. אני נכנסת למרכז הטבעת, מושכת חוט, סוגרת 2, סוגרת 2. סרגתי 3 עמודים. בשלב הזה סורגים 2 עיני שרשרת, וכבר אפשר להיפרד לשלום מסמן הצמר שאמר לי איפה נמצא מרכז הטבעת, כי אני כבר רואה את החור של מרכז הטבעת בבירור. ועכשיו אני אסרוג עוד מקבץ של 3 תפרים של עמוד. אני אלפף חוט על המסרגה וייכנס למרכז הטבעת. אני אמשוך חוט, אני אסגור 2, אסגור 2. אני אחזור על הפעולה הזו עוד פעמיים. ויש לי 2 קבוצות שכל אחת מורכבת ממניפה של 3 עמודים עם רווח של 2 עיני שרשרת בין מניפה למניפה. אני אסרוג עוד 2 עיני שרשרת. סך הכל אני צריכה לסיים את הסיבוב הראשון עם 4 מניפות. אז אני אסרוג קצת יותר מהר עכשיו. והעמוד השני והשלישי, 2 עיני שרשרת, ונשאר לי מקבץ אחרון, מניפה אחרונה לסרוג למרכז הטבעת. 1, 2, 3. כדי לסיים את הסיבוב אני סורגת 2 עיני שרשרת ואני מחפשת את ראש התפר הראשון, שהוא למעשה 2 עיני השרשרת שהתחלתי איתם.
אני נכנסת לעין השנייה מלמטה, מתחת לשתי חוטים, מלפפת חוט על המסרגה, ומסיימת את הסיבוב בעין שטוחה. אני מעבירה את הלולאה הזו מתחת ללולאה הימנית, וסיימתי בעין שטוחה. אני סורגת שתי עיני שרשרת, וכך למעשה נראה התחלה של ריבוע סבתא בסיסי, שמורכב מארבע מניפות, וכבר אפשר לראות את צורת הריבוע שמתקבל. עכשיו אפשר להמשיך לסרוג עם אותו הצבע, אבל אני רוצה לנצל את ההזדמנות להראות לכם איך מחליפים צבע, כדי שהריבועים יהיו הרבה יותר מעניינים וחמודים. אני אפרום את העין השטוחה האחרונה שסרגתי, כדי להראות לכם איך אפשר לנצל את החילוף של הצבע בסריגה של העין השטוחה. השארתי זנב של משהו כמו 8 סנטימטר וחתכתי את החוט הכחול. אפשר לעשות את זה לפני שמחליפים לצבע אחר וגם אחרי. אני בוחרת בצבע חדש, במקרה הזה בצבע ירוק. אגב, לא הזכרתי שריבועי סבתא זו דרך נפלאה לנצל שאריות של צמרים שאתם יודעים שלא יספיקו לכם לפרויקט רציני. אוקיי, אז עכשיו אני אחבר את הצבע החדש לריבוע סבתא. איך אני עושה את זה? אם אני הייתי ממשיכה עם אותו הצבע, הייתי נכנסת פה לעין השנייה. התפר הראשון של הצדפה הראשונה מורכב משתי עיני שרשרת. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי חוטים של עיני השרשרת, והייתי מושכת חוט ומסיימת עין שטוחה. מה שאני אעשה, אני אכנס עם המסרגה, אני עוזבת את החוט הכחול, לוקחת את החוט החדש שלי, במקרה הזה צבע ירוק, ואיתו אני פשוט מסיימת את העין השטוחה. אני מלבישה אותו בלי קשר, בלי כלום, בלי לעלות לולאה ראשונית. פשוט מושכת אותו דרך הראש, דרך העין שרשרת הזו, ודרך הלולאה שהייתה על המסרגה. מושכת פה קצת מאחורה את החוט הישן, וממשיכה לעבוד עם החוט הארוך כרגיל. אני סורגת שתי עיני שרשרת, ולתוך הרווח של הפינה אני סורגת עוד 2 עמודים. עכשיו, מה שמבלבל בדרך כלל בהתחלה זה איך לסרוג לרווח הזה, מאחר ושני העמודים האלה יוצאים מהראש של הצדפה הראשונה. אז אל דאגה, פשוט ללכת עם המסרגה קצת אחורה בשביל להגיע פה לפינה. אז אני אסרוג 2 עמודים לפינה. זה העמוד הראשון, ואני אסרוג עמוד נוסף. ויש לי את הצדפה הראשונה של 3 עמודים, 2 עיני שרשרת בהתחלה ועוד 2 עמודים, ואני ממשיכה. עכשיו, מבחינה אסתטית אתם יכולים עכשיו, תוך כדי שאתם סורגים, להסתיר את החוטים הקצרים. פשוט להחזיק אותם צמוד לראשים שאתם סורגים אליהם, וזה יסתיר לכם את התפרים על הדרך. אז אני מגיעה עכשיו לאזור שהוא קו ישר, אני לא בפינה. קו ישר זה אומר שבין 2 צדפות אני סורגת עין שרשרת אחת. אני מגיעה לפינה. עכשיו אתם יכולים להסתיר את הירוק, אתם יכולים להסתיר רק את הכחול. אם תסתירו רק את הכחול פחות תראו אותו, ואתם יכולים להסתיר אותו בסוף, כמו שאני אראה לכם בסוף איך להסתיר עם מחט רקמה. אני מגיעה לפינה של ריבוע הסבתא, לתוכו אני סורגת 2 צדפות שמורכבות מ3 עמודים עם רווח של 2 עיני שרשרת בין לבין. אז אני מתחילה, נכנסת עם המסרגה לרווח של 2 עיני השרשרת מסיבוב קודם ומושכת חוט, מלפפת חוט על המסרגה, סוגרת 2 לולאות, סוגרת 2 לולאות. ממשיכה בצורה הזו לסרוג עוד 2 עמודים. לסך הכל צדפה בת 3 עמודים.
אז זה החלק הראשון של הפינה. אני רוצה לסרוג לאותו הרווח צדפה נוספת, אז אני מוסיפה 2 עיני שרשרת, ולאותו הרווח אני סורגת עוד 3 עמודים. סיימתי את הפינה. עכשיו הגעתי שוב לקו ישר, זה אומר שבפאה שאני סורגת בקו ישר אני עוברת בין צדפה לצדפה בעין שרשרת אחת, ועכשיו אני מגיעה לפינה ואני אסרוג 2 צדפות שהמרווח ביניהם יהיה 2 עיני שרשרת. אז זה השני, וזה העמוד השלישי של הצדפה הראשונה. אני סורגת 2 עיני שרשרת, ולאותו הרווח 3 עמודים שהם הצדפה השנייה. בשביל לראות איך סורגים עמוד לאט ולא במהירות שאני סורגת עכשיו, אפשר להיכנס לאתר ולמצוא שם את הסרטון של איך לסרוג עמוד ולהתאמן שם. עכשיו הגעתי שוב לקו ישר. מה שאני עושה, אני סורגת עין שרשרת אחת, ואני מגיעה לפינה, מלפפת חוט על המסרגה ומתחילה לסרוג את הצדפה הראשונה שלי. שתי עיני שרשרת, מאחר ואני נמצאת בפינה, וצדפה נוספת בת 3 עמודים לאותו הרווח. ואתם כבר יכולים להתחיל לראות את הריבוע מקבל צורה. אני נמצאת בפה האחרונה שלי, היכן שהתחלתי את הפינה עם הצדפה הראשונה. בסיום של סיבוב מסיימים את הצדפה השנייה לאותו הרווח. אז אני נמצאת בקו ישר, זה אומר לי עין שרשרת אחת, ועכשיו אני אסרוג את הצדפה השנייה של הפינה הראשונה שהתחלתי איתה. ועמוד שני ועמוד שלישי. אני בפינה, אז כמובן ששתי עיני שרשרת, ואפשר להמשיך לסרוג באותו הצבע, ואפשר לנצל את הסריגה של העין השטוחה פה לתפר הראשון להחלפת צבע. אז זה מה שאני אעשה עכשיו. אני אבחר צבע אחר, בוא נגיד הצבע הזה, צבע תכלת. אני אכנס עם המסרגה לעין השנייה של התפר הראשון. התפר הראשון מורכב, אני מזכירה לכם, משתי עיני שרשרת. קצת התכווץ לי. אני רוצה להיכנס מתחת לשתי חוטים של העין העליונה, ואני פשוט מלבישה בלי קשר, בלי לולאה, בלי כלום, מלבישה את החוט החדש על המסרגה ומושכת אותו דרך העין ודרך הלולאה על המסרגה. את החוט הירוק שאני הולכת להיפרד ממנו לשלום אני מושכת קצת מאחורה, מהדקת, ואפשר להשאיר זנב של כמה סנטימטרים ולחתוך. אני עוזבת את החוט הקצר וממשיכה לסרוג עם החוט הארוך. שתי עיני שרשרת שמשמשים כתפר ראשון, ולתוך הרווח של הפינה אני מתחילה לסרוג את הצדפה הראשונה שמשמשת לי כחלק מהפינה. כשאני אסיים את הסיבוב אני אסיים את הצדפה השנייה של הפינה. אז אני סורגת עמוד אחד ועמוד שני, ועכשיו יש לי פאה ישרה. את הצדפה הבאה אני סורגת במרווחים של העין שרשרת בין צדפה לצדפה. אז
אם אני נמצאת בקו ישר, אז הרווח שלי הוא עין שרשרת 1. לתוך רווח בין צדפות אני סורגת צדפה אחת בלבד. אני לא מרחיבה, אני לא סורגת שתי צדפות באותו המקום, מאחר ולא מדובר בפינה. רק כשמדובר בפינה, סורגים שתי צדפות לאותו הרווח כדי ליצור את המעבר, וזה למעשה טכניקת הרחבה. אני עדיין נמצאת בקו ישר, אני סורגת עין שרשרת 1 כדי לעבור לצדפה הבאה. ולמעשה כאן אני אסרוג שתי צדפות לאותו הראש עם רווח של 2 עיני שרשרת בין צדפה לצדפה. אז זו הצדפה הראשונה, 2 עיני שרשרת. לאותו הרווח אני סורגת צדפה נוספת, בת 3 עמודים. הגעתי לקו ישר, זה אומר שאני סורגת עין שרשרת 1, רווח, בין שתי צדפות, ולתוך הרווח של עין שרשרת 1 אני סורגת צדפה 1. אולי זה יעזור לכם לזכור שבמרווח של עין שרשרת 1 יש צדפה 1, ובמרווח של 2 עיני שרשרת יש 2 צדפות. עין שרשרת 1, מאחר ואני נמצאת בקו ישר, אני מגיעה לפינה, 2 עיני שרשרת, 2 צדפות לאותו הרווח, 1, 2 ו3, 2 עיני שרשרת וצדפה לאותו הרווח. ונשאר לי עוד עמוד אחד. עין שרשרת 1 מאחר ואני בקו ישר, צדפה 1 לתוך עין שרשרת 1, 2 ו3, אני נמצאת עדיין בקו ישר, עין שרשרת 1 מגיעה לפינה, פינה שיש בה 2 עיני שרשרת, זה רומז לי שאני צריכה לסרוג 2 צדפות שהמרווח ביניהם הוא 2 עיני שרשרת. נשאר לי עוד צדפה 1 לפינה הזו. עין שרשרת 1, צדפה 1 ברווח של עין שרשרת 1. אני נמצאת עדיין בקו ישר, בפאה ישרה. אני סורגת עין שרשרת 1 והגעתי למקום, לסוף הסיבוב, להיכן שהתחלתי. כבר סרגתי כאן צדפה 1 בת 3 עמודים, נשאר לי לסרוג את הצדפה השנייה פה. אז זה מה שאני אעשה עכשיו, אני אכנס ברווח ואני אסרוג 3 עמודים ורווח של 2 עיני שרשרת, ובדיוק באותה הדרך שבה החלפתי חוט בין הג'ינס לירוק ובין הירוק לתכלת, אני יכולה להחליף עכשיו לצבע אחר. אני יכולה שלא, זו בחירה שלכם. אני אבחר צבע יותר בהיר ויותר ברור, אוקיי? את הסגול אתם תראו מצוין. ולמעשה אפשר להמשיך לסרוג את הריבוע הזה, הוא מתרחב ומתרחב לאיזה גודל שתרצו. אתם יכולים לסרוג כמה ריבועים ביחד, לחבר אותם ביחד לתיק, לחבר אותם ביחד לעליונית, לצעיף, באמת שאין סוף ליצירתיות. אני רק אראה פעם אחרונה שוב איך להחליף צבע במעבר של העין השטוחה. אני לוקחת את החוט הסגול, מכינה אותו ביד שלי, אני נכנסת עם המסרגה לעין השנייה של התפר הראשון,
שקצת נסגר לי. פשוט מלטפת את החוט החדש על המסרגה, מניחה אותו כלולאה, מושכת דרך הראש, מושכת דרך הלולאה על המסרגה, מותחת את החוט הכחול הישן קצת מאחורה כדי לסגור, עוזבת את החוט הקצר של הסגול, סורגת שתי עיני שרשרת וממשיכה כרגיל. אני נמצאת בפינה ולכן יש לי את התפר הראשון שהוא שתי עיני שרשרת, אני סורגת בפינה עוד שתי עמודים כדי לסיים את הצדפה שלי, עין שרשרת אחת כמעבר, ואני נמצאת בקו ישר. כאן יש לי רווח של עין שרשרת אחת, זה מרמז לי לסרוק צדפה אחת. גם כאן יש לי רווח של עין שרשרת אחת, ורק כשאני אגיע לפינה, וכמובן שבשלב הזה מאוד מאוד קל להבחין מתי מדובר בפינה ומתי לא, רק אז אני אסרוג שתי צדפות למרווח של שתי עיני שרשרת. אני מסיימת את הסריגה עם הצבע הסגול, אני בסוף הסיבוב. כדי לסיים את ריבוע הסבתא, אם הגעתם לגודל שרצוי לכם, זה יכול להיות צמיחה ענקית למיטה, זה יכול להיות כל דבר, לשם ההדגמה זה הגודל שאני אסיים איתו. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי חוטים של העין שרשרת מהסיבוב הראשון, שהיא בעצם הראש, ואני מלפפת חוט, מושכת דרך העין ודרך לולאה על המסרגה, וסיימתי את הסיבוב עם עין שטוחה בלי להחליף צבע. נהוג לסרוג עין שרשרת נוספת כדי לחזק את הקשר בסוף. אני לא אוהבת את הבליטה הזו. מה שאני עושה, אני סורגת עין שטוחה לתוך הראש הבא. זה הראש שסרגתי אליו עין שטוחה. הראש הבא הוא זה, אני נכנסת מתחת לשתי חוטים, מושכת חוט וסוגרת עוד עין שטוחה. עכשיו אני משאירה חוט משהו כמו 12 סנטימטר, לפי איך שאתם מרגישים, אל תחתכו קצר. את הקצה אני פשוט מושכת החוצה ומותחת. עכשיו העין שטוחה זה לא קשר רגיל, ולכן חשוב מאוד לרקום את הקצה של החוט הזה בין התפרים, ואני אראה לכם למה אני מתכוונת. אני לוקחת מחט רקמה שהקצה שלה מעוגל והלולאה היא גדולה והיא יכולה להכיל את העובי של הצמר. אני משחילה את החוט לתוך הלולאה ואני מתחילה להסתיר את הקצה של החוט בין התפרים, ואני פשוט נכנסת ככה שתי וערב בין התפרים, קדימה ואחורה, בסבלנות. הנה כאן אני נכנסת לי בין הרווח של עיני השרשרת, קדימה ואחורה. והנה גרשון, הכלב שלי, מודיע לכולם שהוא גר פה. אני נכנסת בין התפרים בסבלנות. אפשר גם לרדת לבסיס התפר עם המחט ולהסתיר. בעצם אין לזה חוקיות, הדבר היחיד שחשוב הוא שתסרבלו בצורה הכי אסתטית שיכולה את הקצה של החוט כדי שלא ייפרם לכם. בוא נגיד שסרבלתי אותו מספיק, אני יכולה לחתוך בעדינות את הקצה, ונשאר להסתיר את כל הקצוות האלה. ככה סורגים ריבוע סבתא בסיסי. סריגה מהנה.